איקו לייף, השטיח הירוק. שלום רונה קינן. שלום. מה שלומך? בסדר גמור. יופי, אנחנו תכף נדבר על המופע המיוחד שאת משתתפת בו, אבל לפני זה, האם את מוכנה לענות על השאלון המהיר שלנו? בהחלט, אני ארוחה ומזומנת. יפה מאוד. אז ספרי לנו ממה את לא יכולה להיפרד. מהאייפון כמובן. כמו כולנו. מה מפחיד אותך? הקרינה של האייפון כמובן. מהו הדבר הידידותי ביותר שאת עושה למען הסביבה? ונראה אותך מכניסה פה גם את האייפון. האמת שניסיתי, אבל לא הצלחתי, אני ממחזרת נייר מדפסת. יפה מאוד. הדבר הכי מוזר שאומרים לך ברחוב? אמרו לי כמה שאני דומה לרונה קינן, אבל יפה יותר. באמת? כן. איזה כיף לך שאת יותר יפה ממנה. איזה דמות הכי השפיעה על הקריירה שלך? איזר אשדות. אם לא היית זמרת ויוצרת, מה כן היית? אני חושבת שהייתי נגרית. או שהיית מוכרת אייפונים. או שהייתי מוכרת אייפונים, כן. הייתי צריכה להמשיך את הגג עם האייפון עד הסוף, צודקת. מה החלום שלך? זה יהיה מוגזם להגיד שלום במזרח התיכון? כן. אוקיי. אז שלום במזרח התיכון. בסדר. אז כמו שכבר אמרנו, מוצאי שבת הבא, את תופיעי בקונצרט מיוחד של התזמורת הפילרמונית הישראלית, לכבוד 100 שנים להולדתו של סשה ארגוב, חתן פרס ישראל לזמר העברי. ספרי לנו על החיבור שלך ללחנים של סשה ארגוב. טוב, תקשיבי, סשה ארגוב הוא ספר השירים הישראלי, זאת אומרת, הוא במסורת כל כך קצרה יחסית שלנו. אני חושבת שבאמת אם יש שורשים, הם נמצאים בדמויות כמו סשה ארגוב, למרות שהוא באמת כל כך יוצא דופן, שאני חושבת שהוא ממש מין אקזמפלר יחיד. כן. אין עוד סשה ארגובים. אני מאוד מאוד אוהבת את החומרים שלו. תמיד כשאני ניגשת אליהם, גם כמבצעת, גם כמורה, גם כגיטריסטית, תמיד ניגשת אליהם באיזושהי חרדת קודש כזאת. ואני חושבת שהם באמת, הם לא דומים לשום דבר, זה משהו שהוא עמוס בכל מיני השפעות, והוא יצר איזושהי שפה מוזיקלית שהיא נורא חלק מהישראליות, אבל גם יונקת ממקומות אחרים. אז אני נורא שמחה לקחת חלק בדבר הזה. אני אשיר שלושה שירים נפלאים. שיר ערס, דואט עם שלומי שבן, פנס בודד, טקסט של חיים גורי, ושיר קצת פחות מוכר שנקרא לילה טוב, הוא מין בלוז כזה. יפה. באמת הזכרת את שלומי שבן, אז הרבה מאוד אנשים ייקחו חלק בקונצרט הזה, חוץ משלומי שבן, יהודית רביץ, מתי כספי, קרן פלס, איתי טירן, רועי ברנתן ועידו רוזנברג, ועוד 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 אומנים מחכים לנו שם. ספרי לנו עוד מה מחכה בערב הזה. תראי, עיבודים של אילן מוכיח ועוד מעבדים אחרים, אבל אני חושב שהשילוב הזה של התזמורת עם הלחנים של סשה, עם האומנים המצוינים שמנית עכשיו, הוא מתכון להנאה גדולה. אני לא שמעתי את הדברים האחרים, אבל אני רק מתארת לעצמי שזה הולך להיות מאוד מאוד שמח. יאללה, אז לכו למופע הזה. מוצאי שבת הבא, 9 בערב, בהיכל התרבות, קונצרט מיוחד של התזמורת הפילרמונית שתחגוג 100 שנים להולדתו של סשה ארגוב. שיהיה לכם המון בהצלחה. רונה קינן, היה מאוד כיף לדבר איתך. גם איתך, תודה רבה. יאללה, ביי. ביי.